שאני אדם ערכי ואצילי, אני לא מגיע למריבות אחרים. אני באמת לא מגיע. כי צרה עשינו מריבות שבין ג' אלה. אנחנו קצת צודק, אנחנו עושים תשובה. אבל אתה לא. הוא אין לכם. יוקיי, ירושלים, לא התערבתם לנו שם. טוב, יאללה. אתה רואה, אתה זוכר את כל הדברים, ממש. יאי, באמת אתם זוכרים, אחי. מה ביקשנו? באמת. לא רוצה שום דבר, רק תהיה בשקט. זה לא יפה. אין סתם, אחד שאומר לא בא לריב, אז חבל על זה. יכול להיות, אבל אתה לא בנושא, בסדר? כי אתה לא פעם, אתה רוצה, אבל אני אומר שזה לא יפה. לא ככה יהודי אמור להתנה. אחרי צ'יש באופרד שבטח דיברתם על אכדיס. כן, דיברתם על אכדיס, חשבתם על גור. זה לא אמור להיות ככה. לא אולי, בטוח. עכשיו על הלילה. אני כן לוקח לב, אני כבר שנתיים סובל, לא רוצה. לא התערבו, סתם סקרנים פה אנשים. בסדר, אז שלא יגידו. אז ההצעה הזאת שיגידו על נפש מנובל של בן אדם. אין עוד מילה לבן אדם שעושה את עצמו חרדי. מנובל, תכבד.